כן, בוקר טוב, אנחנו מיד נעלה על קו 96 לאזור כדי לשוחח עם נהג האוטובוס, נהג אגד מורדיוקנין שחזר הבוקר לעבודה אחרי הדרמה המדינית בטורקיה בשבועות האחרונים. אז אנחנו מיד עולים על האוטובוס ואנחנו נוכל לשוחח איתו ביומו הראשון בעבודה. הנהג מורדי, בוקר טוב. בוקר טוב. איך התחושות לחזור לעבודה הבוקר? הרגשה כיפית, הרגשה נפלאה, טוב לחזור לשגרה, זה הכי טוב לכולם. אתה יודע, טענו בזמן שהייתם בטורקיה שאתם מרגלים, וכל פעם אנשים אמרו, הם מנהגים באגד, איך קיבלו אותך חזרה חברים לעבודה? כרגע עוד לא ראו אותי, חלק... אתה מסתיר לי פה, אני זה, שאני נראה כמו שצריך. עוד לא יצא לי לפגוש הרבה חברים, אבל... כל מי שפגשתי באהבה ובחיבוקים, זה כיף לא נורמלי לחזור לשגרה. זה מה שאני עושה הטוב ביותר. תגיד, ואיך החזרה לשגרת העבודה, הנושאים, הפקקים, היו נושאים שזיהו אותך, ששאלו שאלות? כן, בדרך כלל הקווים האלו לא... אין הרבה נושאים בשעות האלו, אבל כן, יש כאלו שזיהו אותי. ברוך ברכה. ושאוהבים אותנו, ושדאגו לנו, ושטוב שחזרנו לארץ שלנו. טוב, אתה התחלת לעבוד הבוקר בשעה 5:30, אז כנראה שלא כל הנושאים היו ערניים גם לראות מי הנהג שלהם. תגיד, היו נושאים שביקשו כבר סלפי, או שלזה עוד לא הגענו? לא, עוד לא הגענו לזה. עוד לא, זה לא הקווים הקבועים שלי, בדרך כלל הקווים הקבועים שלי, כל הנושאים מכירים אותי. פה בדרך כלל זה ברגוע, הקווים הרגועים. בדרך כלל בקווים הבין-עירוניים נוסע. עכשיו זה בקליל, כמו שאומרים. תגיד, אז באמת חזרת מדרמה גדולה אל שגרת העבודה, שאנחנו יודעים שהיא עבודה לא קלה לנהגי אוטובוס בארץ. איך ההתמודדות עם אתגרי היום-יום? הם מתמודדים עם כל מה שזה. כל דבר בזמנו, אתה יודע. אני, בסופו של דבר, אני, התפקיד שלי זה אני נהג אוטובוס ואני צריך להסיע את המשפחות, אם זה למקום העבודה ואם זה למקום לבתים שלהם. אז אני צריך שהם יגיעו בבטחה וכמו שהם יצאו מהבית שלמים ובריאים, ככה אני צריך לדאוג שהם יחזרו לבית שלהם או לעבודה כמובן. אז שתהיה לך המשך נסיעה נעימה הבוקר, תודה רבה לך. תודה גם לכם שעטפתם אותי באהבה ובשמחה וכיף גדול להיות, לחזור לעבודה. תודה לכם. אני לא רואה את הדרך, כי המראה אתה מסכים.